ברוכים הבאים לשיעור שלנו על תזונה נכונה. היום אנחנו נלמד על העקרונות החשובים שיכולים לסייע לנו לשמור על אורח חיים בריא ומאוזן. השיעור שלנו הוא כשעה וחצי ומחולק ל4 חלקים. חלק 1, 20 דקות. למידה סינכרונית מקוונת. הצטרפו לשיעור המקוון באמצעות הקישור שנשלח עליכם. צפו בסרטון והשתמשו בצ'אט לשאלות נוספות. השתתפו בדיון והתמקדו בנושאים החשובים. חלק 2, 30 דקות. מיקום, כיתה פיזית או קבוצות קטנות במרחבים בטוחים. המורה תחלק אתכם לקבוצות קטנות. כל קבוצה תקבל נושא לחקר, הקשור לאחת מקבוצות המזון הבאות: פירות, ירקות, דגנים, חלבנים ושומנים. צרו פוסטר צבעוני ומעניין על הנושא שלכם. הפוסטר צריך לכלול שם קבוצת המזון, תמונות של מזונות שונים מהקבוצה, הסבר קצר על היתרונות הבריאותיים של קבוצת המזון, דוגמאות לארוחות מאוזנות המכילות מזונות מהקבוצה. כל קבוצה תציג את הפוסטר שלה בפני שאר הכיתה. כל תלמיד בקבוצה יתאר חלק מהפוסטר ויענה על שאלות מחבריהם ומן המורה. חלק 3, 30 דקות. למידה א' סינכרונית. תקבלו משימה אישית. לכתוב יומן אכילה ליום אחד. ביומן תציינו מה אכלתם בכל ארוחה ותנסו לשלבת ההמלצות שלמדו על תזונה נכונה. תעלו את יומן האכילה שלכם למגוגל קלאסרום. קראו את המשוב שקיבלתם מהמורה ומהתלמידים האחרים. הגיבו לתוצרים של חבריכם והניקו משוב בונה. חלק 4, 10 דקות. מענה על שאלון. פתחו את הקישור לשאלון בגוגל פורמס. מלאו את השאלות באופן מדויק וחינה. למידה מהנה. Created using Powtoon.